שלום לכם וערב טוב, היום נרשמה עלייה בטמפרטורות 3 עד 4 מעלות. בקיצור, התחלנו את המגמה הזאת שתימשך גם בימים הקרובים ותגיע לסיעה בתחילת השבוע הבא. זה אומר שסוף שבוע יהיה חם מהרגיל, בעיקר בפנים הארץ ובערים. אבל בואו נתחיל קודם כל ממה שצפוי לנו הלילה הזה. קצת מגבלות ראות יכולות להיות לאורך מישור החוף הדרומי, גם בצפון מערב הנגב, לא משהו מאוד דרמטי. אלה הטמפרטורות, 14 עד 15 מעלות בערים, 18 עד 19 לאורך מישור החוף, 14 בצפון הנגב, 23 מעלות באילת. הנה מה שצפוי לנו למחר, אחרי עוד עלייה בטמפרטורות, כאמור בעיקר בפנים הארץ ובערים, 25 עד 27 מעלות בערים, שזה ככה על גבול הממוצע, לאורך מישור חוף 23, 24, לא משתנה, בצפון הנגב 31, אילת כבר מחר עם 36 מעלות, והנה התשקיף שלנו לחמשת הימים הקרובים, עלייה בטמפרטורות, שישי, לא כל כך מורגשת עוד עלייה, גם לא בשבת, תראו מה קורה ביום ראשון, עוד התחממות, בקיצור, בסוף השבוע יהיה חם מהרגיל, בעיקר בפנים הארץ ובערים. עד כאן, וערב טוב.